הלכות של אדר. הזמן שכתוב שנכנס אדר מרבים שמחה. הזמן שמרבים שמחה כל החודש, כמו, הוא אומר שכמו חודש אב, שהם מתים, יש שם כל החודש כמו. מה זה מרבים שמחה? אומר, הרב שלמה זלמן טוען, מעניין, שאין צורך לעבוד בפעולות של שמחה. אחרים אומרים לא, שיעשה כל אחד יעשה מה שמשמח אותו. אלא עיקר הדין נסיר מליבו בימים אל כל דאגה בעצב. או, כן, בעלמוק ירחיים, שכל דבר שמרבה עצב שמחה יש בזה מצווה. לכן הפרטו חזר באיזה אופן יבא השמחה. שוט צפנת פענח אומר, שכתב על דין במזרה שאין שמחה ולא אכילה בשתייה. אז הרב קניאבסקי רוצה להגיד, שאם יש דבר של שמחה, יכוון את זה לחדר הזה. הרב קניאבסקי מביא שאבא שלו, הסטייפלר, היה נוהג לשתות יין בחודש אדר. עכשיו, איזה אדר? שנה היה שני אדרים, אנחנו אומנם כבר נמצאים באדר ב', אבל מה הדין בכלל לא? כשנכנס אדר מרבים שמחה, אם נאמר גם באדר ראשון ששנה מעוברת, כתב בשאלת יבץ, בשנה מעוברת אין שמחה נוהגת אלא באדר שני, מפני שהוא סמוך לניסן שבו נעשו ניסים לישראל, ומבין ניסים אסופים, וכן כתב בשביל המעבר, וכן דעת רב שלמה זלמן, וכן כתב בשביל הלוי, וכן נתת הרב אליאשיב. אבל ראה בשביל שבאלה שיש שם הרבים בשמחה גם באדר ראשון, וכן משהו בשביל חתם סופר, אני חושב, לא כך. אני חושב שזה באמת אדר ראשון, כי זה כתוב מי שנכנס אדר, לא כתוב דווקא אדר שני, אלא אדר, כל מה שנקרא אדר. סעודה שהולכים לזכר הנס, בכלל זה סעודת מצווה, אז ענייני חנוכה. לכן, מי שנשא לו נס, שיכניס להתזכה כפי יכולתו וחלק ללמדי תורה, ויאמר, אוסיף, שיאמר, הרי נותן זה להתזכה, ויהי רצון שנחשב במקום תודה שהייתי חייב בזמן המקדש, אז זה מי שנשא לו נס, אני לא יודע למה הוא הכניס את זה פה, אם אדם שנשא לו נס, מה לעשות? בכל שנה, ביום שהתבודד, להודות לה' יתברך לשמוח ולספר חסדו. בגלל זה אומרים כאן, מי שנעשה לו נס באדר, בן אדר לעשות פורים, שבו שנת העיבור צריך לעשות פורים באדר שני, אם לא שנעשה נס באדר, העיבור באדר ראשון. אחר כך יש כאן סתירה, לכמן הוא כותב שעשה את זה כבר באדר ראשון. ולכן מי שנולד בחודש אדר, ונעשה גדול בשנה מעוברת, יש בזה בעיה, יש בזה סתירות. אנחנו לכתחילה מחמירים, הכוונה ככה, אנחנו לא עושים את הבר מצווה באדר שני, אבל יש לו להחמיר ולחשוש שהוא כבר גדול באדר הראשון. לחומרה צריך לחשוש שהוא כבר גדול, לכולה לא ולחומרה כן. המשך, טוב. עכשיו אנחנו שבוע לפני התענית, אז אנחנו נדבר על התענית אסתר. בחנוכה פורים מותר לטענות לפני מלאכם, אף עוד פי שזה מבין, כתובים גם במגילת תענית, במגילת תענית הייתה תקנה שאסור לחזק את החגים האלה, אז השאלה, הם אומרים שמגילת תענית התבטלה, אחרים אומרים שרק, שאמנם התבטלה, אבל לא פורים בחנוכה, לכן לגבי חנוכה יש כאלה שמחמירים לא לצובר חנוכה. אבל פה כתוב ככה, מותר להתענות מפני ולאחריהם. למה? אומר המשנה ברורה יותר מזה, אפילו בהספד מותר, וכתב, רבך כתב שחנוכה עשו להתענות מפניו, וכן דעת הפרי חדש. אבל פה מדבר חנוכה, אבל למה פה באמת זה אחרת? תענית והספד ביום י"ד ט"ו בעצמה, זה ודאי, זה חוזר פורים בשני הזמנים.
בכל המקומות. טעם לחילוק בין חנוכה לפורים. אומר ככה, למה? בגלל שהייתה תקנת חכמים להתענות על התאסתר. אף שזה חידוש גדול לומר, זה באמת אצלי לא ברור כלל וכלל, מתי תקנו את מגילת אסתר, את תענית אסתר, מתי תקנו את תענית אסתר. וכך הייתה תקנת חכמים להתענות על התאסתר. לא יודע מאיפה לקח את זה. באמת, לשון הגמרא שגמרא אומרת יום, יום כינוס לכל, אז יש מי שמרשים שכוונה בגלל תענית, וגם כתוב בימי העצומות, וכתוב שם במגילה גם כן, את העצומות, בסוף שתקנו, משמע שכאילו זה מדבר על תענית אסתר, יהיה אחרי ככה מפרשים. לקיים, טוב ככה, לקיים את ימי הפורים האלה בזמנהם, כשקיים מלא מרדכי יהודי ואסתר מלכה, וכשגימו הנפשם ועזרם דברי הצומות וזעקתם. זה משמע שיש כאן צומות לעתיד. אחרים אמרו כפשוטו, נהגו ישראל לצום על החורבן. יש מי שפרש שזה הולך לצום, אבל כתוב צומות. אמנם היה, היה מינה כזה שנגעו לצום שלושה ימים כנגד צומה של אסתר בהאב, כמו שאנחנו, בני אשכנז יש לנו בהאב אחרי סוכות ואחרי פסח, אז עשו גם פה אחרי פורים, אבל זה לא. עכשיו ככה, הצום הזה אצל החסידים זה צום חשוב מאוד, בגלל שזה צום שמלחה את עמלק. אצל ההלכה הפשוטה זה כולה יותר גדולה, כמו שכתוב פה בהלכה. כדאי שנשים לב לנקודה הזאת. מתענים בדגים על אדם. אם אוכל פורים בכלל בשבת, מקדים לתענות ביום חמישי. תענית זה אינו חובה, לכן יש להקל בו את הצורך. בכל זאת, אצל החסידים נהגים בזה הקפדה יותר מה ש... עכשיו השאלה, חשוב מאוד, מה הדין, איזה מין תענית זה? תעניות אחרות של החורבן, אז התעניות שנוהגים בזה אבלות מסוימת, פה לא. בוא נראה, אז בוא נראה מה כתוב פה. אומר המשנה ברורה, כי בימי מרדכי ואסתר נקהלו ביום י"ג באדר להילחם. השאלה הזו, תענית אסתר, המילה תענית אסתר לא כל כך ברורה, כי תענית אסתר הייתה בפסח, ואנחנו עושים את התענית בערב פורים. יש פה נקודה חשובה גם כן, נזכור, זה הפוך מיום כיפור. ביום כיפור קודם אוכלים ואחר כך צמים. בפורים קודם צמים ואחר כך אוכלים. כל דבר ודבר יש, מה אומרת שכל יושב בתענית נקרא קדוש. בפורים, ביום כיפור אנחנו צריכים לאכול קודם כדי להראות שיש לנו מקטרגים שלמרות שאוכלים ושותים אנחנו בגבושה כמו יום כיפור עצמו. בפורים להפך, אנחנו מקדשים את עצמנו כדי שנהיה רואים שגם האכילה והשתייה בפורים יהיה לשם שמיים. הרבה, זה לכתוב, יש הרבה כמה טקים, רק אחד. למה? אנחנו מניחים שהיה תענית. אין לנו ידיעה ברורה שהיה תענית באותו יום, אלא מה? אומר ככה, מצינו, כשהיו בימי מלחמה היו מתענים, בעיקר אמרו רבותינו ז"ל שמשה רבינו ביום שמלחמה עמלק היה מתענה. אם כן, בוודאי גם ימי מרדכי היו מתענים באותו יום. לא כתוב שעם ישראל התענה, רק משה. לכן נהגו כל ישראל התענות להיות ג' אדר, ונקרא תענית אסתר. למה? כדי לזכור שהשם יתברך, רואה ושומע כל איש בעת צרתו כאשר יתענה וישוב אל השם בכל לבבו כמו שעשו בימים ההם. לשוב,
הצום זה סימן של תשובה, כמו שכתוב, ושוב עדיין בפי וצום במספד. אבל מכינים בזה. מדוע? אמרנו ככה, כיוון שזה רק מנהג, אז כתוב, מעוברות, מניקות, חודשת בסכנה, אפילו רק בעיניים, שהם מצטערים הרבה לא איתנו, ואיתו אחר כך, ועכשיו בריאים, את זה אנחנו לא עושים היום, לא פורים, מי שהיה לא בקו הבריאות, ולא שם מה פורה אחר כך. שעברים לא יפרשו מן הסיבור. עכשיו ככה, בוא נראה קצת מה כתוב. מטעם זה שתנית אסתר נקבע זכר לתנית שווה מרדכי ואסתר, ולא כשאר תעניות שנקבעו מבית צרות, שירו להם, לכן, אף שבשאר תעניות לא עושים שמחת נישואים בליל התענית, פה מותר לערוך את החופה בליל תנית אסתר כרגיל. לכן כתב פשוט אבן ישראל, ונתן כניס ירב ליאשי רוצה להגיד, שגם בשאר תעניות מותר לערוך נישואים בליל תנית, חוץ מדי תנית יוזיין בתמוד בגלל שזה בין המצורים. נהיה רחיצה בתנית אסתר, המשור זמן סובר, שאפילו מי שסובר שצריך להחמיר בתנית ציבור, כמו דינים שתשלם במשך חודשיו, פה לא צריכים לדאוג בתנית אסתר. תנית זה לא אבלות, אלא זכר תנית זה מלכי אסתר, וכן דעת הרב קרמליס, וכן ידעת את הספורת שאתה אסתר בתנית אסתר. ושמיעת כזמר, גם מותר לשמוע כזמר כמו כל השנה כולה. אבל מעניין שהעבודה שהיא טוען, לא, שאין ראוי לשמוע נגילה מכזמר מיום התנית, אף שהתנית לא בעל צרות, בכל מקום הוא תנית הוא. אכן בליל תנית אסתר אפשר להקל ברקודים חולות, לא כשהעצמות שהבליל תנית יש להחמיר. זה חידוש שני של העבודה שהיא. פשוט הוא, כבר באמת אצל בגנים כבר השמחה וססון של פורים כבר מתחילה ביום התענית. הם כנראה לא קיבלו את ההנחה הזאת של העבודה שכשהם תענית צריך גם כן למעט, כמו שמתענים, אז גם מתענים הם מעטים בשמחות, זה לא פשוט. אז פה שאלה גדולה מאוד, מה זה התענית הזאת? מי שחלש, ואם יצום, הצום יפריע לו, יהיה לו כואב ראש בפורים, אז הוא פתור מאיתנות. כן, בוא נראה מה יש לנו את כל הסוג המילואים. כתב ארוך השולחן שאפילו היום של מעוברות ומניקות לא מתענות, וכן דעת רב הרב שאול זרמן, וכן כתב משהו דיבור יציב, בדורות שלנו של נשים חלושות, בכל הדורות מכירים אפילו סתם מעוברות שלא יתענו, אפילו לא אגנוג, לא אגנוג משהו זה. חולה שאין בו סכנה, אף אם לא מצטער, לא צריך לתענות. וכן כתב השונה הלכות, גם בשאר תעניות, חולה שאין בו סכנה, אפילו שאין לו סכנה פתאום יותר, אסור לחמור על עצמו. היום מכירים בהחלט בזה, היום מבעות ומניקות גם שאר תעניות מכירים. מה שכתוב, שאר תעניות צריך לפרוע, אנחנו נעשה לפורים. מעניין הגרג, אתה יודע שרק בתנית אסתר, הם רוצים ללמוד בתנית אסתר, שכמו שכתוב פה, שאם לא צם, יפרע את זה בזמן אחר, אומר לא, תנית אסתר אין לו זמן קבוע. מעוברות ומניקות שלא מתענות תנית אסתר, כתב האש של אברהם, שמותיו בכל מקומים מתו קצת בחילה ושתייה, כדי לכלול את עצמו בציבור כראוי, וכן דעת הרב ניסים קרליץ, הרב חניאסקי, שאף שפטורים מתענות, הם משהו מהציבור, לכן לא יכלו אלא כפי ידעו שבו אותם. וכן דעת הרב משה פיינשטיין, שאף הפטורים מתענות, תנית אסתר, עדיף שלא יכלו בשר.
כפרים אחר כך, אומר, כתב ישות יעקב, מסתברא, לא קיים דין זה רק עקבי עיניים, שבעצם יש עליו חיוב של הנפש מהציבור. אבל בבואות מניקות, הן פתורות בעצם, כן, אבל המח לא משמע כך, אבל למעשה ככה לא עושים. לא יפרשו אפילו מי שעולה בדרך וקשה אליו, ואתה נהיה גם כן. נראה, חיוב לקרוא את דקת המילה. חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולעזור ולשנתה ביום. הלשון מעניין, לחזור ולשנותם ביום. לחזור ולקרוא אותה עוד הפעם. לשנותם ביום. אינני יודע למה כתוב, למה היה צריך חייב לקרוא אדם בלילה ולחזור ולקרוא אותה ביום. למה שינה? לחזור ולשנותם ביום. אינני ברור לי למה. אני משער, יש לי השערה. אני רגיל לומר, בגלל זה, שכאילו בא לומר לנו שיש שני סוגי פורים. יש פורים של יום, כוונה שהמצב של עם ישראל הוא מזהיר, אז תודות לקדוש ברוך הוא על פורים ועל המצב העכשווי, אבל חלילה יש זמן של צרות, של קשיים. זה דרשתי במעשה כשהיו הפיגועים הגדולים לפני 20 שנה. בטייני ססטר בתל אביב, היה מצב רוח מאוד קשה. קראו לי לדבר לפני נוער, שבדרך כלל נוער היה בפורים להשתובב ולהתעולל קצת. אז הסברתי להם שיש שני פורים בעולם, יש פורים של יום ויש פורים של לילה. גם בפורים של לילה, גם באושוויץ, חיפשו דרך לחגוג את הפורים. אז עשו דבר מעניין איך הם הצליחו לחגוג את הפורים, והיה להם מלבד לחגוג את הפורים. אז הם הציעו לשומרים שלהם לעשות תחרות הריקודים של מי יותר מוצלחים, של היהודים או שלהם. יעשו תחרות, ככה יכלו לרקוד בפורים בצורה שלא יפריע לאף אחד ולא סיכנה אף אחד. אז חיפשו כל דרך, גם במחנות ההשמדה, איך לרגוג את הפורים. זה פורים של לילה, ככה אני רימנתי. לכן כתוב לשנותה ביום, הכוונה להתבונן למה צריך שתי פורים. לא סתם לקרוא, אלא לשנותה, ללמוד אותה, להבין את המשמעות של הקריאה השונה. ככה היה נראה לי. לקרוא את המגילה בלילה ממשל סרט הכוכבים, אנחנו חושבים שקריאה, מהיר ממשל התפלל קודם, ויש להקפיד בצאת הכוכבים דווקא. זה לא פשוט. אני זוכר בחיי, פעם אחת זה היה, אחרי הפיצוץ של מלון המלך דוד, הפריטים עשו עוצר בחופשו בירושלים, בערב לא יכלו לצאת. אז היה צריך לקרוא את המגילה, זה היה דרך גם, אז זה עבר, גם פורים היינו בתוך העוצר הזה. עד כמה שאני זוכר, זה היה דקת המגילה של פלג המנחה. כאילו, אי אפשר היה לקרוא אחר כך את המגילה. אלא מי שהיה למגילה כשרה קרה בבית, אבל בית הכנסת, שאני התפעלתי בו, בתור ילד ככה זכור לי, אמנם זה כבר הרבה שנים, כמעט 70 שנה, קשה לי להיות בטוח שאני זוכר נכון, כך זכור לי. השאלה הייתה גם במלחמת הנפרץ, את השאלה הייתה הזאת. אני לא זוכר מה, אנחנו בירושלים פחות דאגנו, בירושלים בדרך כלל לא נפלו טילים, פחות, אבל בשפלה שזה היה חשוב להם, אז אני לא זוכר איך שנהגו שם. פה כתוב, בהערות מדבר כמובן כנראה מצאת הכוכבים. בדרך כלל, הדרבונן היו נוגעים 20 דקות. דאורייתא מחמירים לפחות חצי שעה, אבל ישו היה תמיד טוען שחצי שעה צריך להיות. עכשיו בוא נראה ככה. השקיעה הראשונה זה כ-20 דקות אחר השקיעה. נהיה מקראת המגילה שלנו בירושלים 22 דקות בחודשי החורף אחר השקיעה. מנהג החזון איש, היה טוב שם בגלל, הוא היה 45 דקות. איגרת מוישה רוצה להיות אותו שצריך לנהוג עם רבים אותה 50 דקות אחר השקיעה. באמריקה ולא 72 דקות כמו באירופה.
מעניין. למה? כי בשחרד מנזה ברוב ארצות הברית כל השמיים ממלאים כוכבים. רק במוצא שבת הוא אמר לאחרי 22 דקות. הנה, משרנו ריטיר לקרוא את המגילה מפלג המנחה ולמעלה. אמרו מי שאתה נתקשה לו, איתם היתר, כמו מיירי. ספר אדם... הפרי חדש והגרה החוקים. אם קרה קודם זה גרום לא יצא בכלל. אז כאן אתה שמקל לקרוא אבור חולה וילדת ואתם קצת יש לנו לסמוך. למשל דוח הגדול יתכן לפני צורה של הכל לקרוא את המילה קודם שהוא אולי לראות. אני אומר לכם, זה מה שזכור לי, שזה היה בתקופת המדת, כשהיה מצב מיוחד קרוב לזה, שבירושלים אסור היה לנו לצאת בערב. אנחנו... טוב, זה... נעצור פה.